ארגון הרוקדים פועל למען רווחת ציבור רוקדי העם בישראל. חפשו אותנו באינטרנט www.harokdim.org. ארגון הרוקדים, שלכם ובשבילכם. מה אתה אומר? הלו? כן? זה רדיו? בוקר טוב, ישראל יעקובי, מה שלומך? איך שהתחלת בגיל ילדות לרקוד? זה הסיפור של ההתחלה. אני הייתי בצופים, בכל מושא שבת היינו רוקדים. יושי פעם היה רוקד אצלי גם כן. בחורה אחת באה אליי, אומרת לי, בחורה ילדה, היא אומרת לי, אתה רוצה לרקוד קרקוב יאק? אמרתי, לא יודע מה זה בכלל. תמר תנסה. שבוע אחרי שבועיים אחרי זה לקחתי עוד פעם איתה, זה היה כיף, כיף לרקוד, זה היה ניסיון כביר. אבל הייתי בגיל 17 והתחלתי לרקוד איתה, נהניתי מאוד. זה הכל, זה הסיפור של ההתחלה. הדרכת בארץ? כן, הדרכתי את להקת מועצת פועלי ירושלים. היו לי כמה חבר'ה יפים מאוד שם, רקדו יפה מאוד. הופענו בדליה, הופענו בכל מיני אירועים, ובכלל זה היה כיף גדול לרקוד. היו לי רקדנים טובים, ורקדתי גם אצל הלהקה של רינה ניקובה בבלט התנכי. יעני, ומה הביא אותך לאמריקה? באמריקה הביא אותי כשמעת שעושה פה הרבה כסף. כל הכסף כותף על עצים, אני צריך לקטוף, אבל בסוף התגלה שזה לא נכון. הלכתי, רציתי ללמוד ריקוד, ולמדתי בג'ון טיילור סקול, 4 שנים הייתי שם, למדתי ורקדתי, ואז נהניתי פה, ועוד היום אני נהניתי, יש לי אישה שנפטרה, 2 ילדים, גדולים, אחד ירית גרה במודיעין, ואחד גרה בשיקגו, שניהם אנשים מקצועיים מאוד. המועדון שפתחת בניו יורק, באיזה שנה זה היה? ב-1937. ואיך זה קרה? פתחתי מועדון לריקודי עם, שהתחלתי ללמד שם את אנשים שיכולו לבוא, וזה הלך בכלל לא רע, שמקום קבוע שאתה יכול לזכות. הייתה לי גם להקה, עשיתי שם. כמה זמן נחזיק המקום ומה היה השם שלו? ישראלי פולקדנס קאמפ, ישראלי פולקדנס סנטר. ישראלי פולקדנס סנטר, זה היה המקום. הייתי שם 10 שנים, אחר כך באתי לבילג' עם כל החבר'ה. הייתי שם גם כאלה 5 שנים עד שנמאס לי, וזהו. ומתי התחלת עם כל ההקלטות ומי כתב בשבילך? ההקלטות, שלמה שי, הוא היה מעבד שלי, עשינו 5 תקליטים ביחד. זה עלה עוד תרפות, אבל אני אהבתי לעשות את זה. התקליט נערה וקדימה ונופולגז ופיסלר, זה כל ריקודים שלי שמתי, חוץ מכמה ריקודים של יונתן קרמון. אף פעם זה לא שווה מבחינה כלכלית, כי זה משלם הרבה כסף לעשות תקליט. זה הרבה כסף, זה לא כמו הם, כולם לוקחים אחד מהשני. זה התקליט אורגינלי מעיבודים, שלמה שעה עשה את כל העיבודים של התקליטים האלה, וזה דווקא הצליח מאוד. מתי התחלת עם הסדרה של מחנות? באיזה מחנה היה ראשון? מחנה הראשון היה ב-1968. עשיתי וויקנד, כל הוויקנד עלה $3, קבלן האוטובוס. ובאנו והחבר'ה באו רקדו, היה לנו ריקוד אחד שעשינו, את ואני. וזה את ואני נבילה שחכים, נגביה ופל על קיונים. חוט השני סביבנו, בגיל ובססון עדי שנים. שמש יגיע בונתי,
אור למחפדי שעתה בצל קוראי מי הייתי מני שביל דרכו לא סתה ריחוד אחד היית רכבנו ורכבנו אורות ורק אורות ואין גינת עידול מה היה השם של המחנה ואיפה זה היה? זה היה במחנה של הבונים סליחה? הלאה, מה היה אחרי זה? עוד מחנות אחרי זה התחלנו את כל המאה ה-20 ב-1972 עשיתי את המחנה בריקודי עמים היה אחד שאמר לי ג'ק מקיה, הדירקטור של... סטקטון סטקטון אומר למשה, אל תתחיל עם זה זה לא כל כך קל אבל עשיתי את זה הרבה הרבה שנים והבאתי מתחיל מכל הארץ ומכל העולם אנשים נהנו מאוד, זה מחנה מאוד חברותי, אתה היית שם גם כן, נכון? כן, ודאי. וזה היה אחוז שרמות, סליחה, עוד הפעם. לא נורא, אני תמיד יכול למחוק. שלוש. ומה אחרי זה, מתי התחלת עם הסדרה של שלום וכיף? היה לנו בהתחלה הורה, זה מושיך אותנו ואני, ואחרי זה החלטנו להתאחד עם קליפורניה. אתם קראתם למחנה שלכם שלום? אז עשינו הורה שלום שבנות ה-70 יכול להיות שלט הייתה שם ושלמה וכל החבר'ה האלה נהניתי מאוד לעבוד איתכם וזה היה דבר גדול אחר כך הם גם באו לניו יורק חלק היה הורה שלום בקליפורניה והיה הורה שלום בניו יורק שזה היה דבר גדול מאוד מה עוד? ליבבטיני כן ספר לי קצת ליבבטיני זה ריקוד זה פאסנט מי את משקרת אותי ליבבטיני היא אחותי קלה ליבבטיני היא באחת מנעני מה יפו דודייך אחותי קלה בריח סלמותייך כריח לבנון ליבבטי היא אחותי קלה ליבבטי ניבחת מנעייך מה יפו דודייך אחותי קלה בריח סלמותייך כריח לבנון זה ריקוד שבניתי אותו בחורה שקראו לה לורה רזניק רקדנית מעולה ורקדנו את זה בריק קניתי אותו שלמה עשה את העיבוד זה ריקוד שהפרברים שרים אבל העיבוד שלו יוצא מן הכלל הריקוד הזה לפני יותר מ-40 שנה כבר נרקד עד היום, זאת אומרת, עד היום.